זה באמת יעבוד לי, זה באמת יהיה טוב, אבל אני כל כך נהנית, בין אם זה חברתית, אני פשוט השגתי בנות שהן חברות לכל החיים, והן נוגעות לי בנשמה במקום שכאילו לא נגעו בי בפני, וגם מבחינה של מתעסקים באמת בדברים שרק מסטין אני הבנתי כמה הם נוגעים לחיי, כאילו חשבתי שזה יהיה כזה בתיאוריה וגדול, אבל יש כאילו הרצאות שאני יוצאת מהם, ואני כאילו לא אותו בן אדם אחרי זה, ולא כי אני בהכרח אעשה את הכל פרקטיקה מדהים אחרי זה, אלא כי זה פשוט באמת נגע בי, ואני ממש נהנית שם, אני לומדת דברים שהם כל כך קריטיים, על הביטחון העצמי שלי, על מי שאני צריכה להיות, מה אני רוצה להיות, אז אני נהנית, ואני כאילו לא מאמינה שזה מסתיים בקרוב, כאילו אני מכחישה את זה. כאילו, הקטע שממש עזר לי, זה שהייתי בן אדם שנורא חושב מה אחרים חושבים עליו, כאילו אני הולכת ברחוב, אני הולכת לרכבת, ואני כל הזמן חושבת, האוטפיט שלי, השיער שלי, הדברים שלי, כאילו הנעל שלי, כאילו כל דבר לא בסדר, ועכשיו אני הולכת ואני מרגישה כמו מלכת העולם, יש לי את הרצון גם לפרגן לבנות אחרות יותר, כי אני מרגישה פשוט בטוב עם עצמי, אני פשוט יותר מאושרת, אני תכתר את זה. אוי, זה דבר. חיבוק קבוצה.